תושבי באר שבע והדרום, עברתם תאונת דרכים? חשוב שתדעו. חוק הפיצויים לנפגעי תאונות דרכים קובע אחריות מוחלטת של חברת הביטוח. לא משנה מי אשם בתאונה. אם נפגעתם, מגיע לכם פיצוי מביטוח החובה של הרכב בו נסעתם או הרכב הפוגע. חברות הביטוח יודעות זאת, אבל הן לא ממהרות תמיד לשלם את מלוא הפיצוי שמגיע לכם. הפגיעה שלכם, גם אם היא קלה לכאורה, יכולה להשפיע על החיים והפרנסה שלכם לאורך זמן. אל תתפשרו על פחות ממה שמגיע לכם. כאן, בלב הדרום, אני עורכת הדין הילה מימוני, עומדת לצדכם כדי למקסם את הפיצוי בגין הוצאות רפואיות, הפסדי שכר, כאב וסבל. חייגו אליי לייעוץ ראשוני בטרם חתמתם על מסמך כלשהו. يا سكان بئر السبع والجنوب، هل تعرضتم لحادث سير؟ من المهم أن تعلموا قانون تعويض مصابي حوادث السير يفرض مسؤولية كاملة على شركة التأمين. لا يهم من المخطئ في الحادث. إذا تعرضتم لإصابة يحق لكم تعويض من التأمين الإلزامي للمركبة التي كنتم فيها أو المركبة المتسببة بالحادث. شركات التأمين تعلم ذلك، لكنها لا تسارع دائما لدفع التعويض الكامل الذي تستحقونه. إصابتكم حتى لو بدت بسيطة قد تؤثر على حياتكم ومصدر رزقكم على المدى الطويل. لا تقبلوا بأقل مما تستحقون. هنا في قلب الجنوب أنا المحامية هيلا ميموني أقف إلى جانبكم لزيادة التعويض عن النفقات الطبية، خسارة الأجور، الألم والمعاناة. اتصلوا بي لاستشارة أولية قبل التوقيع على أي مستند. ברוכים הבאים למשרד עורכת דין הילה מימוני. נעים מאוד, בואו אחריי. בעצם יש לנו שני משרדים. המשרד שאנחנו נמצאים בו זה משרד ברחוב שדרות יצחק בן צבי 9. ברגע שמגיע לקוח למשרד הזה, הוא נפגש עם אחת הבנות, אחת העובדות במשרד, שבעצם בודקת האם הוא זכאי לקבלת קצבת נכות, כן או לא. במידה והוא זכאי לקבלת קצבת נכות, אנחנו מתחילים את התהליך. חשוב לציין שכל ההליך הוא ללא שום תשלום. התשלום הוא רק ברגע שאתה מקבל את אובדן כושר העבודה. המשרד שלנו מטפל בנכות כללית, ילד נכה, תאונות עבודה, תאונות דרכים, רשלנות רפואית. בעצם כל מה שקשור לעולם הזה, המשרד הזה מטפל. כל לקוח שמגיע ומשתף פעולה, אני יכולה להבטיח לכם שהוא מקבל כל מה שמגיע לו מביטוח הלאומי, שזה אומר אובדן כושר עבודה בקצבה קבועה כל 28 לחודש. هل مررتم بحدث صادم غير روتينكم اليومي؟ هل مررتم بحدث صادم وقع في منطقة سكنكم؟ شيء غير حياتكم تماما؟ على الأرجح أنكم تضررتم نفسيا ويحق لكم نسبة عجز. اتصلوا بمكتبي فورا وسنبدأ العمل على قضيتكم. اسمي المحامية אלמה אמוני وأنا متخصصة في هذا المجال. תושבי באר שבע והסביבה, אם נקלעתם לתאונת דרכים, בזמן הפרטי שלכם או בזמן העבודה, כנראה שמגיע לכם פיצוי כספי גבוה. שמי עורכת הדין הילה מימוני, ואני רוצה לומר לכם שאם נפגעתם בתאונת דרכים, פנו אליי מיידית. משרדנו יודע להוציא עבורכם את המקסימום. לא אחת, אדם חווה שינוי משמעותי בנפש שלו. לעתים השינוי הזה יכול להיות או מחלה נפשית או פגיעה נפשית. ופה, אני עורכת הדין הילה מימוני נכנסת לתמונה. אנחנו מצליחים מדי שנה להוציא אחוזי נכות לאנשים כאלה נפגעו בנפש או שהתגלתה אצלם מחלה נפשית. כיצד עושים את זה? תגיעו למשרד, נשב, נדבר, נבנה לכם את התיק כמו שצריך ונבדוק. אם אתם זכאים, נתחיל מיד בפעולה. כמו שאתם רואים, זו הממלכה שלנו, המשרד של עורכת הדין הילה מימוני והצוות הנפלא שלנו. אנחנו יודעים לטפל בתאונות עבודה, תאונות דרכים, נכות כללית. אנחנו יודעים להתנהל מדויק מול הביטוח לאומי. ואנחנו נעשה הכל כדי שאתם האזרחים תקבלו את הפיצוי המקסימלי מול המוסד לביטוח לאומי. לפעמים אנשים לא יודעים מה מגיע להם. מסתפקים בקצבה מסוימת שקיבלו, והמון פעמים הם אומרים אנחנו לא ניגש לביטוח לאומי כדי שלא יורידו לנו את הנכות. אני יכולה להגיד שהמון לקוחות שמגיעים לכאן ניסו מספר פעמים להגיע לביטוח לאומי ולקבל קצבה, היו בוועדות רפואיות ונכשלו. אחר שהם הגיעו למשרד בעצם הם התחילו לקבל קצבת נכות חודשית קבועה. מקרה שהיה לי ממש לפני מספר ימים, אדם לאחר תאונת דרכים משותק על כיסא גלגלים, היה מקבל אובדן כושר עבודה, 65% אובדן כושר עבודה. קצבה מאוד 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 נמוכה, שלא עולה על 5,000 שקלים, והיום, אחרי שהוא הגיע למשרד, הוא מקבל קצבה קרובה ל-15,000 שקל. 100% אחוזי נכות, 112 שירותים מיוחדים, וניידות 100%. אז לא יורידו לכם את הנכות, אם אתם באמת חולים, ואם אתם באמת סובלים, ואם יש לכם תיעוד שהמחלה שלכם פעילה. כמובן שצריך להגיע לעורך דין שהוא מומחה ומתמקצע בעניין הזה, כדי שלא באמת יקרה לכם איזשהו עוול ויורידו לכם את הקצבה.